בדיוק מי שאני מחפש. לא מתאים עכשיו, בבר. לא אמרתי למה. בכל מקרה, די, עזוב אותי. אני חשבתי שאנחנו ידידים. אני יכול לשאול אותך שאלה חשובה בענייני בנות, למה את סבבה? אני עוד אומר לבוני, לא, אני בסדר. קל להם סיבה לגרש לנו מהמסיבה שלהם, הם לא מגילים, שנייה מצב. אנחנו לא מגילים, בבר. כן. באמת נהיה מצב, בסדר? אתם לא יכולים לדבר עליו, שמונה פרט מכל. אתם כולכם אותו דבר. ראית את הכי גרועה. למדן תחושה של חברה ואת רעה. אני לא רעה, וזה בכלל לא קשור אליך, בסדר? אני בכלל לא אמורה להיות פה, אוקיי? וכדאי לכם גם להתחפף מפה, כמה שקר מהר. בסוף גם אתם תסתמכו בכל הבלגן הזה. כל הבלגן שיש בחוף. זה בלגן. שחר.